נשמתי אלייך יוצאת אוקראינה. מירכתי הארץ נפלטים דורות יושביה, ועוצבות ברזל חורשות במסילה האדומה. הרכבת נדחסת כמו צללי חזיונותיה, ויתומים בוכים על קר הדרך חטא מעצמה. בובות שקטות חולמות בחושך להמרים מפני אודסה, בתולי המעיין ממררים המנגינה, מריופול במצור אלים לוחמת שם בשסע, ופצצות נוטלות אוויר מדורת העננה. ואם אכן מגע עיניים בשיחות חשאיות, יפורר את מעגל השנאה המחרב. ישמיעו היונים שירת צלולה מן העוולות, והקלידים של האורגן יחליפו המחשב. כי קולות האנשים הנוטפים כפני הים, חוצים בסבך ישר אימת כל גל דואב. הם קוראים לכם לראות את תכלת האדם, החומל על ילדיו ושר בלב אוהב.